אז מה קורה חברים, כאן קבוצה יותר חדש ומטורף, והיום בסרטון אנחנו הולכים לעשות אתגר חדש ופסיכי שאני המצאתי. לקחתי השראה מאיזה יוטיובר, אבל אני המצאתי. היוטיובר זה סרבי, כמובן סרבי הגוט. בזמן שאני מתחיל את ה-only up, אני רוצה לספר לכם על האתגר. כפי שאתם רואים, יש שתי אתגרים בסרטון. האתגר הראשון הוא אתגר שכבר קורה רוב השבוע. הסרטון הזה זה הסרטון השלישי באתגר, שזה אתגר של סרטון כל יום. כן, כן, אם אתם רואים את זה סימן שזה כנראה נכון. יש סרטון בכל יום. סרטון אחד בכל יום. כל יום אני עורך את הסרטון למחר ועושה את הסרטון. היום זה היום שבו עלה סרטון של הפורטנייט, של האיבנט. היום זה יום שני נראה לי, או ראשון. היום זה יום ראשון. אז היום עלה הסרטון השני באתגר. התחלתי ביום שבת במוצאי שבת ואני ממשיך היום. והאתגר השני זה אתגר של הסרטון. היום בסרטון, שאתם רואים אני במליאה. רגע, אני רק אקטין את עצמי שתראו את המשחק. כפי שאתם רואים, אני ב-only up chapter 2. כל פעם שאני מנסה להם בסרטון וחייב שזה יהיה עד ללמטה, אני צריך לעשות 10 שניות תרגיל שנקרא פלנק. אם חלקכם מכירים, תגידו לי בתגובות אם אתם עושים אותו הרבה באימונים, אם אתם מתאמנים. אז אני עושה אותו הרבה באימונים, אני מתאמן. והחלטתי לעשות ככה אתגר ליוטיוב, שאני עושה כל נפילה זה 10 שניות עם התרגיל פלנק. תרגיל לא כזה קשה, אתה צריך בטן חזקה, להיות חזק, להיות ספורטיבי, ואני החלטתי לעשות לאתגר את עצמי. האם אני אצליח, האם אני לא, זה רק יהיה בסרטון. אם העורך שלנו יהיה לא קמצן, שזה בערך אני העורך, אז אם יהיה לי כוח, אני אוסיף כאן או שם בפינה מד שמראה כמה פעמים נפלתי וכמה פעמים כמה שטות אני צריך לעשות פלנק. או זה או זה, כנראה שיהיה כמה שטות. איך נפלתי? טוב, אז העורך שלנו כאן יוסיף, לא, כאן נראה, כאן הוא יוסיף לנו למד פעם אחת, כי איכשהו המים נגעו בי, לא יודע איך, אבל אני לא שואל שאלות, לא רוצה לעצבן את המפה, אתם יודעים, לא רוצה מלא, זה קרוב, זה ממש קרוב. נראה לי שאתם שומעים אותי מהמיקרופון החדש, הוא לא חדש, הוא פשוט הקודם מתקלקל לי, אז זה מתקלקל לי. אני מדבר עם המיקרופון הזה, זה מיקרופון שהוא נייח, לא זז, אז יהיה לי יותר קל לדבר. בוא נרוץ על זה, כי אני לא רוצה אימא'לה. אתם בטח תחשבו שאני צוחק עליכם. רגע, אני אעשה לי משהו שאולי הביא לי מזל. רגע, זה לא בשביל מה שקרה עכשיו, לא. בא לי פיקט. מה זה? תסתכלו על זה פיקט. קניתי במיוחד בשביל הסרטון. שיהיה לי אחלה פיקט. ראיתי איזה שיטה. אני רוצה להחשיב את זה, אני אחשיב את זה. תסתכלו. רגע, זה לא נחשב. קיצור דרך. אוקיי, שתקבלו. למדתי את זה. לא! אני כבר 3 פעמים נפלתי, אני שונא את זה. לא, אני אעשה ככה. תגידו לי בתגובות מה אתם חושבים על only up. אני אישית חושב שזה אחלה מפה, אבל לפעמים זה קצת מציק שאתה נופל, במיוחד על דברים שטותיים, כמו החלקה, כמו, לא יודע, שפשוף. אתם יודעים. כמו נגיעה במים, השלמתי גם משימה של סופרמן. ועליתי אותי.
להיות פה מקפצה שאני מדמיין. תגיבו לי אם אתם גם חושבים שיש פה מקפצה. תפה. או שזה שם? זה יכול להיות שזה שם, כן. לא! אוקיי, פיו, זה הקרוב. לא יודע למה אני הולך מהדרך הזאת. דרך מסוכנת טילים. אוקיי, פיו. עברתי את זה. לא! אני לא מאמין, צ'אט. לא מאמין. טוב. באמת שאם אני אפול עכשיו כבר זה יהיה מביך. אם אני לא טועה, אנחנו ב4 נפילות. שזה... תסתכלו אותי בתגובות אם טעיתי. 4 נפילות. ואני לא רוצה שזה יגיע ל5, אני לא רוצה 50 שניות בפלנק. פחות. אני עכשיו ירוץ על זה כי אני רוצה לעשות מהר. אני רוצה לעשות לי בזמן טוב C של נפילות. יאיי! וואי, לי היה סרטון מעצבן. אני אנסה לעשות את זה יותר לאט, אני לא רוצה, אבל לי גם שיהיה סרטון מעניין, אתם יודעים. אני לא ארוץ כמו משוגע, כאן אני אעשה את זה לאט, אני לא אדלג, אני אעשה את השיטה הנורמלית. אנחנו לא אנשים נורמליים, אנחנו אנשים משוגעים. אם אני עובר את זה אני מטורף. אני הכי גאות ביקום. וואי, וואי. אם אני לא טועה זה אמור להיות שם. צריך ליהנות מהאונליאפ. וגם צריך שיהיה סרטון לא קצר מדי, כי אני לא רוצה לבאס אתכם. זה הסרטון השלישי באתגר. כן, אני צריך... מה קרה לי? צ'אט, אני כבר 60 דקות על זה. 60 שניות אני אהיה על בפלנק. אני רוצה רק בזה. וואי, איזה מעצבן. אני אהיה משוגע כי אני משוגע. תגידו לי בתגובות אם אתם גם משוגעים כמוני, וכל פעם שאתם רואים קיצור דרך אתם ישר קופצים עליו. קופצים על איזה מלחיץ. וואי. אני לא אלך, אני לא אלך שאני לא אתקע בגלגל המסריח הזה שם, שעד עכשיו נפלתי בו. איזה סוג של קיצור דרך. זה או מלא. יו, אני מגיע. 70 שניות. שזה דקה ו10 שניות. אם אני נופל עכשיו באמת אני אתעצבן. גם קצת, ואני גם לא הכי בכושר. אני אעשה דקה, למרות שאמרתי שאני אעשה דקה ו20. אני אעשה דקה כי אני לא הכי בכושר ואני... זה קשה מאוד, גם החדר שלי לא הכי נוח. אז יאללה. אני אתחיל דקה, עוד 3, 2, 1, התחלנו. אני אסתכל זה שמתי לי טיימר. אחלה סרטון, כולם מפרגן בסב ובלייק. עכשיו אני אשים את זה על כפול 2 כדי לא לשעמם אתכם, מקווה ששומעים אותי. זה קשה. בבקשה כולם מפרגן בסב ובלייק. קשה. 3, 2, 1. הופה,
תודה רבה שעשיתם בסרטון, זה עוזר לי מאוד. אל תשכחו להשאיר סאב ולייק ותגובה נחמדה. תודה רבה שצפיתם ויאללה ביי.